שלום חברים, מה קורה חתולות? טוב, אנחנו משחקים במשחק נחמד שקוראים לו רד קרוסייבר. אפילו יש פה גולגולות. רד קרוקי בלר. טוב, סוקה בלר. אני צריך לבחור אחד מאלה וזה יהיה אחד מאלה. אז בוא נאמר. יש! יוצא לי את המדליות. זה כיף לך. זה כסף. זה נראה ממש נחמד. כן, אני כבר ברמת 9. אתה בטח מאושר. כן. יואו, תלחץ על ג'וין. יואו, זה מגניב, לחצת על ג'וין. אנחנו מרעונים. אני תראה בו. קושי. סוקה בלר. טן. יש לי רובה כזה, עוזי, רובה כזה, בוא נראה אותם. וסכין זברה. סכין זברה! סכין לי יחידה. אבל לא, אני לא הורגת. מה הטעם? זה קולות רקע שאני עושה. זה לא אמיתי, אל תאמינו לו. תעלה במדרגות. ייי! אני מתתי פעם אחת. ברור של הטמטום. טמטום. בוא נראה את זה עדיין. מי הפרייר שנכנס לפה? תקשיב, יש הרבה אנשים בוא בעולם. נכתוב להם. היי, לא מדברים כאן. נו, סוף. תראו לו בגב! שיט, הוא איתך. לא נורא. קדימה, רצים אל החושך. משחק אל האור. חביבי. חביבנו. חביבי. להתראות, חבר. פארקורי, כמעט. טן. דפקתי את המוח. אלעד, יש לך מוח? דמת. בוא נעשה את אתגר הסכינים. עם סכין הזברה המיוחד שלי. זה אתגר ממש נאהב, אני נהרג אותה בשנייה כי הם לא משחקים. שרדר. הוא לא חיסלת את הצדים, שרדר. אני ראיתי פה גרוזיני. איפה הגרוזיני? בא לי לרצוח. נתכופף, נעשה ככה, ואז נראה את כל הגרוזינים. שמעים? איפה הגרוזינים? כן, תראה איזה מצחיק זה באנימציה. הם רואים אותי דרך הקיר. שלום. אל תהיה עם סכין, אל תהיה מפייר. מפגר! מפגר. פגעתי בילדה למטה. איך הם תמיד הורגים אותך, אלעד? אם היה לי סכין הייתי מנצח. אם היית סכין היית מנצח. היי, אם הייתי סכין היו יורים בי. בוא נהפוך לסכין. אלעד, רק למומחים מותר. לא, אידיוט! אני הפכתי לסכין! לא רואים אותי. וואו, מי זה החייל הזה שמחזיק אותך? זה בטח הרובה. היי מיי, וואטסאפ. מי ירה בו? קושי ממבו. אני מתתי 3 פעמים. טוב, בפעם הבאה אני לוקח את המחשב. נראה לך. איך משחקים בה? כן. וואו. good shot. למה אתה... מפגר! אני תופס קושימה בוטי. מה זה? יש! וואו! בגלל שאני פטרויס לא הראה לי דמג' מהנפילה.
טוב, בוא נעשה פה פרקור על הגגות של הבתים. קוראים לזה דוכנים. בתים! דוכנום. דוך הגיהנום. יש שם מישהו. תראו, חלונות פתוחים. רגע, חשבתי שזה איש שהתפחלץ. אני לרגע חשבתי שזה פחלט שהתעשת. הנפש... על גבעת התחמושת. פרם. רגע, אבל אנחנו בריו דה ז'נרו! למה דה ז'נרו? למה? על גבעת דה ז'נרו. פרם. שרודר מים עצבים. וואי, מה זה? מדוי. אני מפרקס. מה? אני מפרקס. אוקיי, אני אקליט אותך. מי נגדי? מי איתי? מה זה? אני קופץ כאן. זה מה פשוט וקל. נעיף אותם מכאן. Holy fuck. מה אני עושה עכשיו? ג'וין. קומון. זה לא היה חמוד. אני אלך מפה. פאקינג קיר. אני אלך מפה. איך אתם פה? תעזרו לי. בבקשה. אנחנו פה בגבעת התחמושת. השעה 2:30. כל מיני זיבולים. אולי תעלה כבר. על גבעת התחמושת. אמא שלך פרה. פרה. שניים, 30. הגענו לזה. כולם היום מאוד קשישים בגבעת. אני הוא? טוב חבר'ה, אני חושב שאני יודע מה אני הולך לעשות. אמנון חגון. היה עם שם אדום. מאיפה אני הייתי אמור לדעת את זה? מי שוטר? מי ינצח? פאק, לא! פאק! טרפתי לטמטו! צא! איך יוצאים? תודה שאסור לדבר ככה. אוי, סליחה ילד מעצבן.